אחד הנושאים שהכי מטרידים היום כלכלנים ומעצבי מדיניות ציבורית ברחבי העולם, הוא איך הכלכלות התאוששו ביום שנתחיל להרים את הראש מהמגפה לאט לאט. ובתוך כל האפשרויות להתאוששות, יש תרחיש אחד שנראה מטריד במיוחד, בין היתר משום שהוא נראה סביר במיוחד. התאוששות בצורת האות K. התאוששות בצורת K אומרת הרחבת פערים. העשירונים העליונים יתאוששו מהר, ייקחו את כל הקופה או את רובה, בזמן שהעשירונים התחתונים וחלק ניכר ממעמד הביניים יסתפקו בפירורים. עכשיו תנו לי שנייה להגיד מראש, זה לא חייב לקרות, ממש לא, זו לא גזירת גורל ולמדיניות של הממשלות, יש אפשרות להשפיע על זה. ובכל זאת, הנה כמה סימנים שמעידים על כך שאולי אנחנו בדרך לשם. דבר ראשון, הבורסה. דיברנו על זה לא מעט כאן בתוכנית. אם מסתכלים על הבורסה ובפרט על המדדים המרכזיים, החברות הכי גדולות בארצות הברית או בישראל, לא משנה איפה, זה נראה כאילו המשבר היה ונגמר. מדד הנאסדק למשל, כלומר מדד חברות הטכנולוגיה האמריקאי, שבר שיאים ב-2020 ועלה ב-90% מאז השפל של חודש אפריל. מדדים אחרים עלו בחדות גם הם. מי שבעיקר מרוויחים מהעליות האלה הם בעלי מניות. רמז, אלה לא העשירונים התחתונים. גם שוק הדיור בישראל מראה סימנים דומים. מצד אחד, יש סדר גודל של 100,000 ישראלים שבימים אלה ממש מנסים להגיע להסדר חוב עם הבנק שלהם סביב המשכנתא המוקפאת שלהם, ועוד 20,000 פושטי רגל חדשים בישראל, זינוק של 40% לעומת שנה קודמת. מצד שני, ניתוחים שמשרד האוצר מראים שמשקיעים שמגיעים מהעשירונים העליונים הגדילו את רכישות הנדלן להשקעה שלהם. ההייטק הישראלי רשם שנת שיא עם גידול של 27% בהשקעות. בבורסה בתל אביב הונפקו השנה יותר חברות חדשות בסכומים דמיוניים, ובאותו הזמן שיעור אבטלת הליבה טיפס מ-3.4% לפני המשבר לשיעור של יותר מ-5%. בשורה התחתונה, נכנסנו למשבר הזה כשאנחנו כלכלה דואלית. יש את מגזר ההייטק ועוד כמה מגזרים לידו, כמו פיננסים למשל, שבהם יש פריון מאוד גבוה לכל עובדת ועובד, כושר תחרות מול חול ובהתאם גם שכר גבוה. וחוץ מזה, יש את כל ענפי המשק האחרים, שברובם הפריון לעובדים נמוך למדי, הם לא מייצאים לחול, לא תחרותיים, אין הרבה השקעות ולכן גם השכר נמוך. הענפים העליונים כמעט שלא נפגעו, הענפים התחתונים נפגעו מאוד. ולכן החשש הוא שברגע שנתחיל להתאושש, העשירונים העליונים רק יגדילו את הפער, בזמן שהמובטלים הכרונים החדשים יישארו מאחור. זה מזכיר לי קצת איך אנחנו מתגאים בשיעור חיסונים גבוה, בזמן שאנחנו לא כל כך מצליחים להשתלט על התחלואה.